אז אנחנו נמצאים בעידן של ניתוחים רובוטיים, מה שפעם נראה כדמיוני לגמרי, היום היא מציאות, והחולים הם מרוויחים הגדולים מהטכנולוגיה הזאת. אני פה בא כל בוקר, שוחה, אני עושה כמה ברכות. השיטה הרובוטית, לא רק שהצליל אותי מהנגע, נתן לי איכות חיים גם כן. אז לראשונה בישראל, ובזכות הניסיון שצברנו במקרים פשוטים יותר כמו של מר גפני, הצלחנו להסיר בגישה רובוטית גידול סרטני בכליה עם קרי שעירב את הווריד הראשי בבטן. המטופל החלים תוך כמה ימים ושוחרר לביתו. לחזרה לחיים. עכשיו, בסופו של דבר, מאחורי הרובוט עומד הרופא. רק מילים טובות לרופא, ביחס האישי שלו והכל. אנחנו נמצאים בחזית הכירורגיה האורולוגית העולמית וגאים מאוד על התוצאות שהניתוחים האלה הביאו למטופלים שלנו. הרובוטים עוד לא השתלטו על בני אדם, אבל בהחלט עוזרים להחלמתם.